הנה ימים באים נאום אדוני, וחרתי את בית ישראל ואת בית יהודה, ברית חדשה. לא חברית אשר קראתי את אבותם, ביום החזיקי וידם להוציאם מארץ מצרים, אשר המה הפרו את בריתי, ואנוכי בעל טבעם, נאום אדוני. חשבתם שציטטנו מהברית החדשה? בכלל לא. זוהי נבואה מאות שנים קודם לכן, מפרק למד א' בספר הנביא ירמיהו, בתנ"ך. כפי שניתן לראות, אלוהים טוען שמאחר ואנחנו, עם ישראל, נכשלנו בקיום ברית סיני, הוא יכרות ברית חדשה, שונה מברית סיני. אבל הברית החדשה הזאת לא אומרת שאלוהים זורק לפח את עם ישראל. למען האמת, הברית החדשה מוצעת בראש ובראשונה לבני עם ישראל, ומשם לבני שאר אומות העולם. ראשית חשוב להבהיר, משמעות המילה תורה היא חוק. החוקים מגיעים יחד עם הברית. כמו לדוגמה חוזה, שמגיעים איתו גם תנאים. כך גם ברית סיני הגיעה עם תרי"ג המצוות. ומאחר שאנחנו הפרנו את החוזה או הברית שאלוהים קרת איתנו בהר סיני, וכך שלא קיימנו את תרי"ג המצוות של הברית, בחסדו הרב הבטיח לנו אלוהים ברית חדשה, חוזה חדש. הברית החדשה היא רק ברית אחת מתוך כמה וכמה בריתות בתנ"ך. לדוגמה, ברית נוח, ברית אברהם, הברית עם דוד וכיוצא בזאת. הברית החדשה היא הברית הסופית, אליה כל שאר הבריתות מכוונות ומקוות. אז למה בכלל היה צורך בברית חדשה? מאחר שבעוד אלוהים הבטיח בברית סיני שהוא לעולם לא יפר את הצד שלו, היה זה עם ישראל שנכשל שוב ושוב ושוב ולא עמד בצד שלו בברית. ישנן עשרות דוגמאות לכך שאלוהים מאשים את עם ישראל בכך שהפר את הברית. להלן מספר דוגמאות. ועזבני והפר את בריתי אשר קראתי איתו, וחרה אפי בו ויום ההוא ועזבתים. עברו הגוי הזה את בריתי אשר ציוויתי את אבותם ולא שמעו לקולי. ויעשו בני ישראל את הרע בעיני אדוני, וישכחו את אדוני אלוהיהם. ויאמר קנו קינתי לאדוני אלוהי צבאות, כי עזבו בריתך בני ישראל, את מזבחותיך הרסו, ואת נביאיך הרגו בחרב. כי עברו תורות, חלפו חוק, הפרו ברית עולם. הפרו בית ישראל ובית יהודה את בריתי אשר קראתי את אבותם. לא שמענו בקול אדוני אלוהינו ללכת בתורותיו אשר נתן לפנינו ביד עבדיו הנביאים, וכל ישראל עברו את תורתך וסור לבלתי שמוע בקולך. דוגמאות נוספות תוכלו למצוא לאורך כל התנ"ך. אם קודם לכן קראנו את פסוקים למד ולמד א', כעת נמשיך. נתתי את תורתי בקרבם ועל ליבם אכתבנה. ההבדל העיקרי בין ברית סיני לברית החדשה הוא שבעוד ברית סיני הייתה ברית קיבוצית וקולקטיבית רחוקה מהאינדיבידואל, הברית החדשה היא לא רק לעם ספציפי אלא אישית, בין אדם לאלוהיו. הפעם היא לא מגיעה אלינו כתובה כחוזה על לוחות של אבן כמו ברית סיני, אלא נכתבת באופן רוחני ישירות על ליבו של כל אחד ואחת שנכנסים לתוך הברית. ולא ילמדו עוד איש את רעהו ואיש את אחיו לאמור, דעו את אדוני, כי כולם ידעו אותי למקטנם ועד גדולם. בברית סיני לא הייתה לנו גישה ישירה, אלא היינו תלויים בתיווכם של הכהנים. הכהנים שימשו מתווכים לעם בכך שהקריבו באופן תמידי קורבן עבור חטאי העם. כעת, בברית החדשה, לכל אחד יש גישה לאלוהים. גם ילדים קטנים וגם אנשים מבוגרים. גם נשים וגם גברים. גם יהודים
וגם גויים. נמשיך. כי אסלח לעוונם ולחטאתם לא אזכור עוד. תודות לקורבן החד פעמי והנצחי של המשיח, הכניסה אל תוך הברית החדשה מתבצעת על ידי אמונה בקורבנו של המשיח. ממש כמו בני ישראל במדבר, שהיו צריכים להביט למעלה אל נחש הנחושת, באמונה שירפו מארס הנחשים הקטלני. כך גם בברית החדשה, עלינו להביט על המשיח שנצלב. הוא לקח על עצמו את הארס הקטלני של החטאים שלנו, כדי שלנו יהיו חיים. ומה התכלית של הברית החדשה? סליחת חטאים. אם בברית סיני אנחנו לומדים על הקדושה של אלוהים ועל הדרישות המושלמות שלו, בברית החדשה אנחנו נחשפים לחסד ולאהבה שלו. הברית החדשה משקפת את החסד העצום שאלוהים מפגין כלפינו. בעוד אנחנו הפרנו את בריתו, הוא התגלה אלינו בדמותו של המשיח, הניח לנו להתנהג אליו כמו אל איזה סה המובל למזבח על מנת שיוקרב. אך במותו חיפר על חטאינו, ובתחייתו מן המתים נתן לנו ניצחון על המוות, חיי נצח. במותו ותחייתו של המשיח נכרתה עבורנו ברית חדשה, ברית אשר תלויה אך ורק בפועלו של המשיח, ולא בניסיונות הכושלים שלנו. אבל, כפי שכבר כיסינו בסרטון אחר, הברית החדשה ממש לא הופכת את החיים לנוחים או קלים יותר, אלא שתורתו של המשיח הופכת את החיים למאתגרים הרבה יותר. אגב, גם חז"ל בעצמם הכירו בכך. ראו את דבריהם בתלמוד. עתיד הקדוש ברוך הוא להיות יושב בגן עדן ודורש, וכל הצדיקים יושבים לפניו, והקדוש ברוך הוא יושב ודורש תורה חדשה שעתיד ליתן על ידי משיח. לסיכום, אנחנו נכשלנו וחטאנו לאלוהים, אבל הוא הרבה חסד, עשה את העבודה עבורנו בכך שלקח על עצמו את החטאים שלנו ונתן לנו גישה למלכותו. או כדבריו של השליח שאול בברית החדשה. התורה באה ובכך רבו העבירות. אבל היכן שהתרבה החטא, החסד שפע עוד יותר. וכך, כשם שהחטא משל במוות, כן גם ממשול החסד באמצעות צדקה. והתוצאה, חיי עולם על ידי ישוע המשיח אדוננו. Our ministry, One for Israel, is an initiative of native-born Israelis on the forefront of media and high-tech evangelism, boldly proclaiming salvation to Israel. Raising up leaders and equipping them with the tools they need to transform our communities. We also provide humanitarian aid to Holocaust survivors with the love of Yeshua. Join us as we share the gospel in Israel. Become one for Israel.